פרטים כלליים ולא פרטים מזהים לאנשים איתם אתה משוחח ברשת. הפסק מיד שיחה בה אתה מרגיש נוח, וספר לאדם מבוגר שאתה סומך עליו. אם אתה רוצה להיפגש עם חבר שהכרת ברשת, מבקש מאדם מבוגר שילווה אותך וקבע פגישה במקום ציבורי. אתרים ברשת. תזכור מה אתה מחפש ומדוע נכנסת לאתר. אם הגעת לאתר עם תוכן שלא מתאים לך, תצא ממנו. בדוק את אמינות המידע שמצאת. ניהול זמן הגלישה. נהל יומן ולוח זמנים המאפשר לך פעילויות מגוונות. הגדר את הצורך והמטרות בפעילות שליד המחשב. התנהגות בסביבת המחשב. השמטת שם הכותב המקורי. פוגעת בזכויות היוצרים שלו. שינוי גופים ועיצוב אינו משנה את העובדה שהעבודה הוא הכתב. גלישה נבונה מונעת סכנה. אינכם מתבקשים להציג את אחד המשפטים שקראתם על ידי המחזה, חריזה, ציור או כל דבר שנראה לכם. קיימת כאן כללים שחוברו על ידי מועצת תלמידים שיכולים לעזור לכם בביצוע המשימה. למה את רוצה לעלות? אני רוצה שכל החברים שלי יראו. את בטוחה? כן, למה לא יכולה? התמונה בסדר, אבל אני מפחד שיעליבו אותך, את מבינה? לא, אבל אני רוצה שכל החברים שלי יראו והם לא יראו. מבטיחה. תני לי עד הצהריים, אני אחשוב על זה. תחשבי על זה, לא בטוח. יכול להיות שהתמונה הזאת יכולה להתחשב במקומות לא כל כך טובים. הערבות, פגיעות, תגובות לא נכונות. אבל אני ממש בטוחה שבחברים שלי לא נכון. כל החברים שלכם מפרסמים תמונות כאלה? כן. אבל אני צריכה להיות כמו עצמך, לא כמו כולם. בואי. אני רוצה לראות את זה. רגע, אבא זה לא מאוד שאת עושה את זה, פרטים אישיים ממלאים רק בהתייעצות עם ההורים. את יודעת, כל דבר שמעלים לאינטרנט נשאר שם לתמיד, לכן תחשבו כדי שלא תצטערו בעתיד. מישהו העלה תמונה מביכה שלי לפייסבוק. מי הרשה לעשות דבר כזה? לצלם מישהו ולהעלות תמונות שלו לאינטרנט בלי שהוא נותן רשות לכך זה ממש לא חוקי. תראי לי.